תשעים ותשע. שלום, אני בית. מה האיש עושה? הוא רץ על הגג. מה האישה עושה? היא עובדת בבית. מה האנשים עושים? הם מדברים. הזכרתם את הדבר סא? סא. הזכרתם את הדבר סא? ראינו את הדבר סא בשיעור 44. סא את הכד. טוב. סא את העץ הקטון. טוב. סא את ידך. יפה. סא את ידיך. טוב מאוד. אברהם, סא את עיניך. רמסס שמי. רמסס, סא את עיניך. זהב. רמסס, סא את עיניך. בית! דקדוק. סא. זה ציווי. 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 ו. ציווי. זה ציווי. קום. קם. קטל. ויקום. ויקטול. יקום. יקטול. קום. ציווי. ציווי. שב. זה ציווי. כח. זה ציווי. שים. זה ציווי. לך. ציווי. תן. זה ציווי. תנה. גם זה ציווי. תנה כדבר תן. תן לי. תנה לי. תנה לנו מלך. שים. שימה. שימה כדבר שים. שימה לנו מלך ככל הגויים. שימנה. שימנה כדבר שים. שימנה. שים ציווי,
Sima tzivui, simna tzivui, simana tzivui. Haged. Hagida. Hagida kadavar haged. Hagedna. Hagidana. Hagidana shemecha. Hagidana shemecha. Haged. Hagida. Hagedna. Hagidana. Nir'e bashi'ur haze, Yahweh nishba le'avram, Yohonatan v'David nishba'u ish le'achiv, Eved Avraham nishba'lo, Yosef nishba le'Yaakov aviv. Ma ze nishba? Ma ha'po'al haze? Hai Yahweh im sheker b'fi. Me'asa ha'ish? Nishba. Nishba. Nishba b'shem Yahweh. Nishba b'shem Yahweh. Lemor. Hai Yahweh im sheker b'fi. Ko ya'ase li Elohim v'cho yosif ki a'ase et hadavar haze. Hazaken nishba. Hazaken nishba. Hai Yahweh im a'ase et hadavar hara haze. Ha'ish nishba. Hu nishba. Nishbati. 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 Yahweh nishba le'Avram lemor. Sana reinecha. Ure'e min hamakom asher ata sham. Sa. Sana. Sana kadavar sa. Yahweh nishba le'Avram lemor. Sana reinecha ure'e min hamakom asher ata sham. Ki et kol ha'aretz asher ata ro'e, lecha etnena, ulezaracha ad olam. Yahweh nishba le'Avram, lemor, lecha ulezaracha eten et ha'aretz. Yohonatan v'David nishba'u ish l'achiv. Vayomer Yohonatan el David, lecha v'netze hasade. Lech, lecha, lecha kadavar lech. Lechna. Lechana. Lech, lecha, lechna, lechana. Lecha. Lecha v'netze hasade. Netze yiktol. Netze, anachnu netze. Vayetzu shnehem hasade. Vayichrot Yehonatan im Beit David. Ma'akarat Yehonatan? Berit. Vayichrot Yehonatan berit im Beit David.
ויאמר יהונתן לדוד, לך לשלום, אשר נשבענו שנינו אנחנו בשם יהוה, לאמור, יהוה יהיה ביני וביניך, ובין זרעי ובין זרעך, עד עולם. קטל, ויקטול, יקטול. הוא נשבע, נשבע. וישבע, וישבע. יישבע, יישבע. הישבע. זה ציווי. הישבע. הישבעה. גם זה ציווי. הישבעה. הישבעה לי. הישבעה לי. נשבעתי. וירא אברהם מעט מאכל, וישלח את ידו ויקח אותו, ויטב בעיניו. וישאל אברהם את בית לאמור, בית? למי המאכל הזה? ותען בית ותאמר, לנעמי הוא. ויאמר אברהם, לא אוכל אותו. ותאמר אברהם, היא שברה לי, היא שברה לי. וישבע אברהם ויאמר, כה יעשה לי אלוהים וכה יוסיף אם אוכל את המאכל הזה. ויטב הדבר בעיני בית. האיש הזה עומד על שפת הים. זה ראשו, וזאת ידו. זה שכמו, וזאת זרועו. זאת רגלו, וזאת ירחו. ירחו, ירחו. זאת רגל, רגל. וזאת ירך, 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 ירך הגיבור, ירך הגיבור. ירחו, ירחו. חרבו על ירחו, חרבו על ירחו. ירח, ירח, ירחיים, ירחיים. ירח, ירח האיש, ירח האיש. עבד אברהם נשבע לו. ואברהם זקן, בא בימים. ויהוה ברך את אברהם בקול. ויאמר אברהם אל עבדו, שים נא ידך תחת ירחי. שים נא ידך תחת ירחי. הישבעה לי ביהוה אלוהי השמיים,
ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בקרבו. כי אל ארצי תלך, ומבנות אחי תיקח אישה לבני, ליצחק. יהוה אלוהי השמיים, אשר לקחני מבית אבי, לקחני לקח אותי, לקח אותי לקחני, יהוה אלוהי השמיים, אשר לקחני מבית אבי, ואשר דיבר לי, ואשר נשבע לי, לאמור, לזרעך אתן את הארץ הזאת. הוא ישלח מלאכו לפניך. וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם, אדוניו, וישבע לו על הדבר הזה. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, ויקום וילך אל ארם נהריים, אל עיר נחור. ארם נהריים שם המקום, ארם נהריים, ונחור אחי אברהם יושב שם. נחור יושב בארם נהריים. יוסף נשבע ליעקב אביו. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 שנה. ויקרא לבנו ליוסף, ויאמר לו, שים נא ידך תחת ירחי, שים נא ידך תחת ירחי, שא נא את עצמותיי ממצרים, כי אשכב עם אבותיי במקום אשר הם שוכבים שם. ויאמר, אנוכי אעשה כדבריך. ויאמר, הישבע לי. וישבע לו. וימות יעקב במצרים, וישא יוסף בנו את עצמותיו ממצרים אל ארץ כנען, כאשר נשבע לאביו. יוסף עשה כאשר נשבע. זאת מנורה, וזה ספר, וזה שופר. מנורה, ספר, שופר. תקע, תקע. מה עשה האיש? תקע בשופר. תקע בשופר. האיש תקע בשופר. תקע ויתקע. יתקע.
Daka, Vaitka, Itka. Vayered Gidon, Venaro, El Mahane Oyvehem, Laila. Vayavo Gidon, Vahine Ish Medaber, Vayomer. Natan ha-Elohim b'yad Gid'on et Midian v'et kol ha-Mahane. Vayhi ka'asher shama Gid'on et divre ha-ish, vayishtachu l'Yahweh. Vayashov el Mahane Yisrael. Vayomer, Kumu! Ki natan Yahweh b'yedchem et Mahane Midyan. Vayiten shofarot b'yad kol ha'anashim. V'chadim v'lapidim b'toch ha'kadim. Vayavo'u saviv l'Mahane Midyan. Vayitk'u b'shofarot. Vayishberu et hakadim. Vayikre'u. Cherev l'Yahweh ul'Gid'on. Vayira Midyan. Vayarotz kol ha-Mahane vayanusu. Vayirdfu anshe Yisrael achare Midyan. Hakets. Shalom.